ביום שישי, ה' באייר תש"ח, 14 במאי 1948, אחר הצהריים, באו המוזמנים אל בניין מוזיאום תל אביב, רוטשילד 16. הם התבקשו לשמור את סיבת ההזמנה, טקס הכרזת העצמאות, בסוד. אבל בבואם מצאו את חצי העיר ממתינה להם. תוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עשרת האומות המוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל. שנולדתי נעלמה ממפות העולם כבר לפני 20 שנה. ביום בעיר אחד המעצמה התפרקה לחתיכות. מאז חיי הפכו למסע חיפוש אחרי ארץ האוטופית בשוב ומצא ערכים עליהם גדלתי. לך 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 מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראה. אנחנו בעצם עושים את מה שבסך הכל השם הבטיח לנו. אנחנו מיישבים את הארץ, גרים בה, בונים בה. But I feel safe here, I feel home. It's the place for all Jews. That's what I believe. העתיקות במקצב הטופוגרפי התפזרו כפרים. חלקם שמרו שמות התנכיים שהופתו כליל לסגנון ערבי. אי הסדר לכאורה התאים למבנה השטח. על הבתים האלו, על קירות בסולוניהם ראיתי מתאר מוכר של ארץ קטנה. מהים עד לירדן. אבל ביתרזו תורת, לכן מוג'וד חרט על הפלסטין מן זמן אלינטידר. מדי פעם, בין שמיים לארץ, הופיעו שורות ישרות של מבנים בעלי גגות רעפים. הם שברו קו הרקיע ומקצב הגבעות. פה ושם נתקלתי במקבצי מבנים זמניים ומגדלי שמירה חלודים ביניהם. הם כלל לא סומנו במפה. привязанные по всему периметру, как бы привязанные собаки, специально обученные, которые держат все под контролем. Шам шув пагашти мит аршель ота эрец, а паам и утра бы маген Давид. Эйнай савгу это митрахеш свиви, ואמוח ניסה לפרש את העובדות בשטח. אז לאן הגעתי? Если придут не евреи и спросят, какого вы находитесь здесь, еврею будет ответ. Всевышний создал этот мир. Всевышний решил кому дать.
Всевышний после этого взял и передал это еврейскому народу. Это мы должны выучить. בכפר בתיר או ביתר פגשתי את סולטן. היה לו בית מלאכה. הוא פיסל מזכרות מארץ הקודש. בין כוכבי הדתות השונות ותבליטי ירושלים ובית לחם שוב ראיתי אותה ארץ. אצלו זה היה בשתי הגרסאות. על דוגמה אחת היה כתוב הולי לנד ועל השנייה פלסטיין. הוא ניסה להסביר לי. עשיתי פלסטין ולא שמתי ישראל, אתה יודע? למה? ואנשים חושבים שאם עשיתי מנורה בשביל היהודים, אין בעיה, למה יש יהודים בניו יורק? אם עשיתי מגן דוד בשביל היהודים, זה לא בעיה. אבל אם שמתי על תוכנית פלסטין, ישראל זה يعني בעיה רצינית. שאני כאילו רשמתי, כאילו הסכמתי שזה כל העיר שלי, כל המדינה שלי, זה... בשביל ישראל. הרגשתי שזהו שטח הפקר. שלום. אתם לא מצלמים. מה אנחנו לא מצלמים? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בבקשה רגע נראה טוב. טרה נוליוס. אדוני, יצא רדיו כך? שנייה. באזור המעבר, כשאתה נמצא פה, במחסום, אסור מצב. אסור שום דבר מצב. זה ביטחוני.